אז מה קורה? כאילו סרטון ראשון, אז מה שאני הולך לראות לכם היום בסרטון הראשון זה כמה דברים שאני הולך לבנות חמודים והייתי בעצם תחילת הקריירה שלנו בערוץ. אז בואו נתחיל. אז עכשיו אני הולך לבנות משהו ויחזור אליכם. אוקיי חברים, אז עכשיו בעצם סיימתי לבנות הכל כפי שאתם רואים. אז עכשיו אני בעצם לבנות עוד משהו קטן שהוא כזה כמו מפעל כזה חמוד ויחזור לכם שיסיים לבנות אותו. וסיימנו חברים, בנות הכל. אז עכשיו בנינו כמו מפעל כזה של אבנים חמוד כזה, כאילו אתם רואים זה עובד ככה. ובעצם מה שזה עושה זה עובד ביום ובלילה הרדסטון נכבה לפי המנורה הזאת, תראו. בלילה, אז בואו שנייה, אם אתם רואים יפה, כן. אז בואו רגע נעביר את הזמן ללילה. אוקיי, עכשיו הזמן עבר ללילה, וכפי שאתם רואים זה לא, הרדסטון לא עובד, אבל עדיין זה עובד, המדורה, אבל בסך הכל עשיתי דברים חמודים. אז מקווה שנהניתם היום בסרטון, ואם נהניתם, לא לשכוח לפרגן בלייק, וכמובן להירשם לערוץ, כי זה תחילת הדרך, ואולי יהיה עוד פרקים, ואולי נגיע אפילו ל100,000 פרסומים רק בעזרתכם. אז תודה רבה שצפיתם, ויאללה ביי.